הבא, נתתי לו פה קסמים שקניתי בלונדון, והוא היום עפה אוזני המן מכמה סוגים, כבר טעמתי אחד, אתם רואים החול, מחלווה, שוקולד ושוקולד עם אבקת סוכר. איתמר הולך בעקבות סבתא רינה, שהיא בשלנית. כל הכבוד איתמר. ותמשיך לעשות קסמים, אני אלמד אותך עוד חדשים, שאני אלמד רק בסדנת קסמים, אותך אני מלמד חינם.